I'm fed up. What's your favorite number? Aide, Levi and Swiss. You know who the fuck it is. 69. Yeah. Itay Levi. קראתי לך מלכה כי רק איתך מרגיש כמו מלך. אבל תמיד זה מסתבך, גם אם הווייז אני לא יכול למצוא את הדרך להגיע אל ליבך. אל תאמרי לי די, העולם קטן עליי. עד מיאמי, עד מיאמי, אני אצעק לך. הלו מאמי, למה את לא מקשיבה לי? לא נמאס לך מהעולם הדיגיטלי? כמו אינפוזיה למכשיר הסלולרי, יש עולם בחוץ, זה לא הכל ויראלי. הסטורי שלה מלא וכל יום היא מעדכנת, פה זאת כל תמונה ותמונה של הכוכבת. הכל היא מתעדת, חיה כמו בסרט, הולכת לקניון, תחנויות היא מרוקנת. היא הלמת מה שהיא אוהבת, לא אחרת וגם לא מתאמצת. כשהיא לובשת סתם חולצה וג'ינס, עדיין היא יפה שזה ממיץ. קראתי לך מלכה כי רק איתך מרגיש כמו מלך, אבל תמיד זה מסתבר, גם אם הווייז אני לא יכול למצוא את הדרך להגיע אל ליבך. אל תאמרי לי די, העולם קטן עליי. עד מיאמי, עד מיאמי, אני אצעק לך. אני אצעק לך. הלו מאמי, סוף כל סוף את מקשיבה לי, זה רק אני ואת פה לא בווירטואלי. שעות שאת בטלפון וזה קצת לא נורמלי, רוצה להיות איתך לבד, משהו קצת רומנטי. יש פה גם מלא מקומות שלא היינו, הפסקנו לבלות באמת ולא כאילו. שכחתי ממזמן מאמי איך שאת רוקדת, כיף להסתכל עלייך כשאת משוחררת. את על אמת מה שאת אוהבת, לא אחרת וגם לא מתאמצת. כשאת לא רשת סתם חולצה וג'ינס, עדיין את יפה שזה ממיס. קראתי לך מלכה כי רק איתך מרגיש כמו מלך, אבל תמיד זה מסתבר, גם אם הווייז אני לא יכול למצוא את הדרך להגיע אל ליבך. אל תאמרי לי די, העולם קטן עליי. עד מיאמי, עד מיאמי, אני אצעק לך. אני אצעק לך, הלו הלו מאמי. הלו מאמי. הלו מאמי.